עכשיו בדיגיטל של 103 FM. ינון מגל ובן כספית, הפודקאסט. נו, כן, מה קורה? אתה לא רואה ששוב איתמנו צבעים, בלי לשים לב? מדהים. פשוט אין, אנחנו פשוט... אין לתאר. זה ממש כמו זוג נשוי. לא יאמן. לא מתאים לנו. זוג נשוי לא מתאים צבעים. זה כמו שתי ביצ'יות יריבות במסיבה. כן. אתה כמובן עם המותג שלמדת עליו ממני, כרגיל. כל מה שיש לך זה ממני. זה חולצה שקיבלתי במתנה בגלל שאתה לבשת אחת כמוך. אתה לא חשוד בלשלם על משהו, הרי אתה, יש לך מודל לחיקוי. בדיוק. אחת. יואב קיש ישב בה, בא אלינו אתמול וסיפר שצריך את הרפורמות ואת ומערכת המשפט ואיך הם יעשו את זה תכף ומיד אחרי שהם יבחרו, גם לא אמר, לא מביל אותו שהפוליטיקאים ימנו את השופטים, מעניין מה כן מביל אותו, אבל פתאום נזכרתי, מישהו רענן זיכרוני שאמר דברים אחרים לא כל כך מזמן, כן, ב-2020, מתי צער התמודד בפריימריז, כשהוא היה ראש מחנה שר, אז תשמע את יואב קיש אומרת, הפוך מה שהוא אמר אתמול, אומר שלשום. ויותר מזה, אנחנו חייבים לעשות שינויים במערכת אכיפת החוק ובמשטרה. יש תקלות חמורות שקרו, ואנחנו רואים את זה לנגד עינינו. לצערי, עם נתניהו לא נוכל לעשות את זה. אני יכול להגיד לך שאני רציתי להוביל ועדת חקירה בנושא גל הירש, ועשיתי את זה בתפקידי כיור ועדת הפנים, ונתניהו עצר אותי, אמר לי, לא, אי אפשר. הדרך היחידה שנוכל לעשות את זה, זה בהובלתו של גדעון סער, ואז באמת אפשר יהיה לטפל בליקויים החמורים כל כך באכיפת החוק. זה סטנדאפ. זה סטנדאפ? אתה רוצה שאני אשמיע לך את גדעון סער כשהוא דיבר על נתניהו, אם אתה מדבר פה על סטנדאפ, מה גדעון סער שיבח וכילס ורומם והילל את בנימין נתניהו? זה סטנדאפ? אתה רוצה לשמוע מה זה באמת סטנדאפ? איך גדעון סער דיבר על נתניהו? הוא היחיד, המנהיג היחיד שיכול לשנות, מנהיג עולמי, מנהיג בעל שיעור קומה, זה סטנדאפ? כן, קודם כל אתה יודע, כשאתה נמצא במפלגה של ראש מפלגה, אתה משבח ומקלס אותו. זה, אתה תשמיע לי את גדעון, נשמיע לך את ביבי, על כולם. מגנץ, דרך אייזנקוט, לא? דרך בוג... לא, אבל פה אני לא מדבר איתך על החנופה הרגילה של הפוליטיקאים. פה אני מדבר איתך על סיפור דגל, שאתם לוקחים עכשיו את גל הירש האומלל, ההוא שרצה להביא אספקת ציוד בדרום לבנון, מלחמת לבנון השנייה, באלפקות, והופכים אותו לסיפור, ורוצים ועדת חקירה, והנה האמת במה רומה, עובדתית, לא חנופה, עובדתית, קיש מספר שהוא רצה להקים הוועדת חקירה, ונתניהו עצר אותו. אני לא מבקש שתתמודד עם החנופה, אלא עם העובדות. שתיים. אני אומר את העניין הזה שחוסר הפסילה בתור ערך, זה הערכים שלי. ותמיד מחפשים בתוך זה עמוק איפה נמצא האינטרס. אז אני אומר, אין אינטרס. אלה באמת הערכים שלי. הערכים שלי אומרים שלא צריך לפסול, אני לא רוצה שיפסלו אותי, אני לא רוצה לפסול אחרים. לא, אין לתאר. אין לתאר. הבן אדם אומר, אלה הערכים שלי. אלה באמת הערכים שלי. ואז הוא מדגיש, אין פה אינטרס. מחפשים אינטרס? אין פה אינטרס. אני נגד פסילות. כמו שאני לא רוצה שיפסלו אותי, אני לא פוסל אחרים. עכשיו, זה לפני 4 שנים. אתה מדבר על סטנדאפ? אתה מדבר על... יש משהו... אני קובע אמפירית, אין משהו שלפיד אמר שהוא לא אומר הפוך. עכשיו הוא אמר שהוא לא ישנה את הוראות הפתיחה באש, אף אחד לא יגדיר לנו, יכפה עלינו לשנות הוראות פתיחה באש. עתידות, אני קובע, תוך חודש, כן, משנים את הוראות הפתיחה באש, שגם אם אתה בסכנת חיים והמחבל מכוון עליך את הנשק, אסור לך לראות באוויר. אסור לך לראות, אם זה מה שהלפיד אמר, אני מתחיל להיות מוטרד. לא, זה אין לתאר. אין לתאר, ואתה מדבר איתי על סטנדאפ שיואב קיש, שהיה עם ביבי, גדעון סער, דיבר נגד ביבי. נו באמת, אני עייף. אתה באמת עייף. תשמע, בימים שאתה עייף, אני מציע, תשקול לא לבוא. בחיי, נו, אני... לא יכול, אנשים מחכים לי, מה אני יכול לעשות? אני יודע, אבל זה עדיף שלא... אנשים ממתינים. אז עדיף שיתגעגעו קצת, כמו שאני לפעמים מבריז, לא, אי אפשר. מאשר שיראו אותך ב... לא רוצה להגיד שמות. מה, רומך? טוב, אנחנו ביחד על זה סבא, כאילו אנחנו משלימים אחד השני. אנחנו חייב, מישהו רוצה להריץ את ההפקה שלנו ביד אליהו, אנחנו צריכים לחשוב על הפקה ביד אליהו, ערב ביד אליהו, למכור כרטיסים, נעשה קופה, אתה 25%, אני 75%, עושים ים כסף, מה הבעיה? אתה יודע מה? 70-30, אין בעיה, אתה רוצה?
הנה, מתפשרתי. מה הבעיה? פשרן שכמוך. ולענייננו, כן, לפיד ב-2018 לא פסל את נתניהו, אבל אז קרו כמה דברים. בינואר 20 הוגש כתב אישום עם 3 סעיפים, אחד מהם שוחד נגד נתניהו, ועוד דבר קטן, נתניהו פרק ללפיד את כחול לבן, ואחר כך תקע סכין בגב של בני גנץ ושל מדינת ישראל כולה. עד אחרון המאזינים שלנו, השאיר אותה בלי תקציב, כדי שלא ימנו פרקליט מדינה, ולכן נתניהו הגיע למעמד חדל פיראון, אף אחד לא מוכן לגעת בו במקל של 4 מטרים, הוא כאילו נמצא באקווריום אטום, כמו שהוא נעם אתמול בביבי בס, כאילו הוא עומד בתוך האקווריום הזה, ופשוט אנשים לא מעוניינים, לא מדובשו, לא מעוקצו, לא להתקרב אליו, לא לשמוע ממנו. אף אחד לא רוצה שהוא ירמה אותו שוב, ישקר לו שוב, יעשה שוב משהו שהבן שלו אמר לו לעשות. 3. ועכשיו אני אשמיע לך קטע גדול. אני צריך שתתרכז, למרות שאתה עייף. ברק רביד הביא אתמול סיפור לא יאמן, על פגישה סגורה של נתניהו עם סנטורים אמריקאים, מאוד מאוד אגב מכובדים, ממש תומכי ישראל הכי גדולים, רפובליקאים, זו פרקטיקה שהם באים לפה, יושבים ראש הממשלה, יושבים שר הביטחון, ויושב ראש האופוזיציה. הוא אמור לתדרך אותם, גם בדברים כמוסים, איראן, עניינים, יש אחר כך הודעה לעיתונות, שני הצדדים מנסחים אותה, ואז הם מגיעים, מתיישבים, רואים מצלמה, צלם, מה זה? לא, לא שום דבר. שואל שגריר ארצות הברית בישראל את ביבי, מה זה המיקרופון שיש לך פה? לא, לא שום דבר. בקיצור, הוא נאלץ להעיף משם את הצלם ואת המיקרופון. הוא רצה לעשות לעצמו תשדיר בחירות. וזה הזכיר לי את הסיפור הבא. נתניהו שר אוצר, ישיבת ממשלה האחרונה של הרמטכ"ל בוגי יעלון, שאגב הודח על ידי שרון. הוא עולה לישיבת הממשלה, כל הכתבים מחכים שם בחבלול לפני האולם כניסה לישיבה. הוא עולה לישיבת ממשלה, לפני זה הוא מכניס משהו, הוא רואה את הכתבים, הוא נבעל, הוא מכניס משהו להכיס, ואז הוא נעצר, נדמה לי, מול קווי שפרן מגלי צהל, תקשיבו. שר האוצר, הרמטכ"ל, ישיבה האחרונה, אתה בטח רוצה להגיד לנו מילה. לא, ישיבתו האחרונה של הרמטכ"ל, האם אתה חושב שההדחה שלו הייתה מוצדקת, השר בנימין נתניהו? אני חושב שבוגי יעלון היה רמטכ"ל יוצא מן הכלל. תן לי להתנשם. נתניהו מבקש לנשום קצת, ואז הוא מורח את העשן. מה זה? הסיגריה שלך עולה באש, הסיגר בתוך החליפה, שר נתניהו, אתה עולה באש. זרוק, זרוק על הרצפה, זרוק, זרוק. מי זה, בוז'י? בדיוק. אני חושב ש... השר הרצוג מציל את נתניהו. מה זה מעיד? איזה... כן, למה אתה מחביא את הסיגר בכיס? לשן פה. אבל למה דולק? לא ידענו שהוא דולק. תשמע. אני חושב שמכל הקטעים, אם אני הייתי צריך לבחור קטע אחד של כמה זה דקה, שמגלם את נתניהו, זה הקטע הזה. מי ששכח, הוא עולה לישיבת ממשלה עם סיגר דלוק ביד, שזו שגיאה נוראית. קודם כל, כבר לא אסור לעשן מקומות כאלה. שני, סיגר זה סמל של נתנות. אז רוב האנשים, אני כן ידעתי שהוא לא קונה את זה מכספו, רוב האנשים עוד לא ידעו. כשהוא רואה את העיתונאים, פתאום הוא נזכר איפה הוא, ומה הוא עושה? שם את הסיגר הדלוק בז'קט בכיס הפנימי. נתניהו, סיגר דלוק בז'קט, תוך דקה הופך לשריפה. וכשהוא מתחיל לעלות השן, אגב, בוז'י הרצוג, הוא מוציא את הסיגר, הסיגר שם פגש חתיכת טישו, כנראה היה גם מצונן, התחיל הדלקה, הוא זורק את זה על הרצפה, בוז'י הרצוג מחבל לו את זה, וזה פשוט ביבי קלאסי. מדהים, מדהים. זאת אומרת, אתה מגיע, באיזה שנה אנחנו מדברים? 2000 ו... לפני ההתנתקות, 3-4. זאת אומרת, אתה כרגע הבאת לנו ארכיון מ-2003-4. אני מביא לך ארכיונים של לפיד, כן, מלפני חודש, מלפני חודשיים, הכל מתהפך עליהם. זה תשובה לא טובה, נו. ואתה מביא לי מ-2003, אתה יודע שזה תשובה לא טובה. אירוע שכבר דשנו בו, חגגנו עליו. מתי חגגנו לא, עליו? לא, כל המדינה... אתה ואני, זה יש פה זוגיות. מתי אתה ואני דשנו בו וחגגנו כמה עליו? כמה אפשר? אז אתה מדבר על אירוע שהוא הכניס את הסיגר, והוא אומר לו, למה להכניס לו? אז הוא אומר, לא ידעתי שהוא דולק. בסדר, מצחיק, חגרנו על זה ב-2003, ב-2004, ב-2005, ב-2006, ב-2007, ב-2008, ב-2009, ב-2010, ב-2011, ב-2012, ב-2013, ב-2014, ב-2015, ב-2016, ב-2017, ב-2018, ב-2019, ב-2019, ב-2020, ב-2021. אולי די? אולי די? 9:18, 2022, עוד פעם לחגוג על הדבר הזה, אולי יותר מעניין שגור פינקלשטיין, כן, שהורשע בשידול לרצח, הוא העד המדינה שהפרקליטות החליטה שתוך כדי שהוא בכלא,
תוך כדי שהוא יושב בכלא, הוא יהיה עד המדינה להפליל את גל עיר שהוא גיבור ישראל. אולי על זה אנחנו נדבר? אולי אנחנו נדבר על חיים כהן, כן, שהדס קליין, השקרנית, עוד שקרנית, אמרה ששילמו לו, שמילצ'ן שילם לו בארוחות בבלפור, ואז חיים כהן העלה פוסט, שהוא כותב שהיא שקרנית, ושמי ששילם לו, שילם לו זה מבלפור. אולי על זה אנחנו נדבר? אולי אנחנו נדבר על משבר הגז באירופה, שהם מתחיל מפסיד, מורידים את השלטרים, וחברות בגרמניה נסגרות, ומי שהזהיר אותם זה טראמפ לפני כמה שנים, זה שאתם זלזלתם בו ושמתם את הדחליל הזה סליפי ג'ו במקומו, ושמי שהציל אותנו מהעניין הזה של הגז, שאנחנו משלמים עכשיו משהו כמו 1/8 ממה שהיינו משלמים, אם המטורללים שלכם לא היו מאפשרים לו להוציא את הגז מהאדמה, זה בנימין נתניהו. אולי על הדברים האלה נדבר? לא, אנחנו נדבר מ-2003 של הסיגר של ביבי עוד פעם. שלוש. לגבי גל הירש, צריך להזכיר דבר אחד פשוט. עד המדינה לא קיבל, לא הוציאו אותו משום תיק מהתיקים החמורים שלו. תמורת הסכם עד המדינה, בסך הכל הסכימו לשחרור מוקדם שלו בפרשה של גל הירש. זה אחד. אני לא הכרתי את כל הדברים, שמעתי את זה אתמול מגיא פלג. שתיים, עדי מדינה, אתם יודעים, זה עבריינים. כולם. דכנר היה גדול הנוכלים, ואף אחד לא צעק למה עד מדינה נגד אולמרט. שלוש, גל הירש ידע את כל הדברים האלה, שהוא רצח וכאלה. הדברים האלה קרו, ואתה נכנס איתו להיות שותף עסקי, איפה שיקול הדעת? זה קשור לאלפקות שרצית לשלוח לדרום לבנון? או להדחה שלך מתפקיד האוגדונר בקלון? ואם אגב, בסופו של דבר, באמת הוא היה מתמנה למפכ"ל, העובדה שגור פינקלשטיין היה השותף שלו, הייתה גם חושפת אותו לסחיטה על ידי גורמים של עולם תחתון. תודה, שלום, סוף, ואני עכשיו מחפש, כולם שואלים אותי אם יש את הקטע עם הסיגר בווידאו, ואני לא בטוח שאני זוכר. כן. אני זוכר את התמונה. אתה לא באמת רוצה שנתחיל לדבר אפרופו... אני רוצה הכל. איך קוראים לו, גל הירש ואייזנקוט, לדבר על התפקוד במלחמת לבנון, כי אייזנקוט, אם אני לא טועה, היה ראש אמץ במלחמה הזאת, לא? הוא היה ראש אמץ? או שקראו לזה אחרת, או שקראו לזה ראש אמץ, וכל הניהול, כל הניהול הכושל של להכניס כוחות ולהוציא כוחות, כאילו זה איזה, אני לא יודע באמת, זה סינפוניה של שופן, שמכניסים כוח ומוציאים כוח, ומכניסים ומוציאים, וכל הדבר הכושל הזה, והמבזבז אנרגיות, ומבזבז משאבים, מי שהיה אחראי לדבר הזה, זה גדי אייזנקוט, כי מהרמטכ"ל במילא לא ציפו, הוא היה איש חיל אוויר, לא הבין, אתה יודע, לא הבין את האירוע. אז בוא, אתה יודע, עם כל הכבוד, לא ניכנס יותר מדי לתפקודים במלחמת לבנון. טוב? צער, לא. מה קורה עם המוזיקה? אני מוזיקה. בעד להיכנס לתפקודים במלחמת לבנון. אני חושב שמלחמת לבנון היא המלחמה עם התוצאות הכי טובות שהיו לישראל אי פעם. ברור. אתמול ישבתי לשיחת רקע עם אלוף פיקוד הצפון היוצא, והוא הסביר לי להפתעתי שנסרה לו עוד בבונקר. לא ידעתי מי זה היוצא, תזכיר לי? אמיר ברם, גבר של הגברים. תותח על. וכן, ראש המץ לא מחליט על... ראש המץ מבצע, ההחלטות לא היו שלו, הוא גם היה אחר כך... באמת? כן, באמת, כן. באמת. אני ישבתי עם אייזנקוט שלוש פעמים במהלך המלחמה. ראש המץ לא מחליט, הוא מבצע. לא, לא מחליט. הוא מבצע הוראות של מי? לא, לא. הוראות של מי? אם אתם רוצים לטנף את אייזנקוט דרך מיכאל מלחמת לבנון, הוראות של מי, תגיד לי? זה טיפה יותר גרוע מלחפש את הסמים של לפיד בסיקסטיז. לא הבנתי, גאוני, הוא ביצע את ההוראות של התפקוד של צה"ל במלחמה על ידי הדרג המדיני, של מי? של אמיר, של אמיר פרץ? ינון, שלא היה לוחם? של מי? לא יתפוס. של אהוד אולמרט? של אהוד אולמרט? של אהוד אולמרט? היה רמטכ"ל נפלא, הכי התקפי שהיה, אבי המב"ם, שהרג מאות פלסטינים על הגדר בעזה. דיברתי על מלחמת לבנון. לא יתפוס. זה לא יתפוס. פשוט לא יתפוס. בסדר. ארבע. מה עם קמיסה? קמיסה, אני לא חושב שזה סיפור ש... זאת אומרת, אני חושב שאני בדעה שהסיפור הזה חייבים לבדוק אותו. זאת אומרת, אני חושב שהיועצת, אי אפשר להחליט שלא מאמינים לעד לפני שאתה גובה ממנו עדות. זה לא משנה מה אתה חושב על זה. אתה צריך להגיד, בן אדם בא, הוא לא מדבר מכלי שני, הוא מדבר, הוא מספר על משהו שהוא חווה, ולכן אין אפשרות אחרת, גם לא להגיד מראש התיישנות, לא להגיד מראש לא מאמינים לו, קודם כל תבואו ותשמעו אותו. מה הסיכוי שחקירה כזאת בסופו של דבר תמוצא לאיזשהו עניין אמיתי? אני כמוכם חושב, ודאי שהסיכוי הוא מאוד מאוד נמוך,
בהתחשב בחלום. ברוכי, זה בכלל עמוק בתוך ההתיישנות. זה לא כמו סיגר מלפני 20 שנה בג'קט, שאין התיישנות על הסיגר בג'קט. זה קמיסה שאומר שהציעו לו לרצוח קצין במשטרה, על זה יש התיישנות. הסיגר הובא לכאן כדי ללמוד משהו על האופי של זה שהצית אותו. וקמיסה הובא לכאן כדי? קמיסה אמרת שלא. אני חושב, אגב, אם אתה שואל אותי עכשיו, אויל לליברמן. טוב, הועיל, מאוד הועיל. חד משמעית. אז כדאי עוד כאלה, שיצוצו עוד כמה. אלקטורלית, ממה שאני שומע, אנשים אומרים, עכשיו אני אצביע איבט. אז כדאי... כי הם קולטים את קמיסה, כן? ואז כדאי, עדיף שיתברר גם שזה נכון, אז בכלל... אם יתברר שזה נכון, אז הוא לא ילך לבית סוהר, כי יש בזה התיישנות, אבל זה בעייתי מאוד. אהבתי את הקטע שהסיפור של קמיסה טוב לליברמן. בעצם כאילו, אם יתברר שמה שיתהיה חקירה ויתברר שמה שקמיסה אמר זה נכון, זה הכי טוב הוא יהיה ראש ממשלה. ליברמן, נכון? זה הכיוון. תשמע, אם יש ראש ממשלה היה, זאת אומרת, עם סעיפי שוחד מרמה והפרת אמונים, השמיים הם הגבול. בדיוק, אז נכון? שמפניות וסיגרים. פה מדובר על מישהו שהזמין רצח לכאורה. על שוחד ומיליוני שקלים שוחד. זה הרבה יותר טוב. ומיליארדים שהוא נתן לכאורה על פי החשד, על פי כתב האישום, לאלוביץ' כדי שההורים הזקנים שלנו, בעצם אני זה כבר, אני ההורים הזקנים שלנו, אפילו לא תהיה להם רפורמה של הקווים הנייחים. כן, אוקיי? דעתי, כשאתה בודק את דמותו של קמיסה ואת האמינותו ואתה רואה בדיוק מי נגד מי, אתה מגיע למסקנה, היהודי הסביר, שזה עוד ניסיון לפרק את ליברמן, וזה יעבוד כמו בומרנג, זאת הערכה שלי. אמינותו, בניגוד לגור פינקלשטיין, שמקודם טענת שגל הירש עבד איתו, אבל גל הירש עבד איתו לפני האישומים, לפני שהתברר שהוא עבריין. גור פינקלשטיין עבד עם גל... לא, לא, כן, גל הירש... כן, כן, לא, כן, לא, כן, לא. כן, כן, תבדוק. אז לא, אני אבדוק. בסדר. תבדוק, תגיד לי שבא, גל הירש עבד איתו לפני שהוא היה עבריין. אחרי שהוא היה עבריין, גייסו אותו נגד גל הירש. זה ההבדל. כמו כל עדי המדינה, ולא פטרו לו שום תיק. עדי המדינה זה בסדר, אבל קמיסה הוא לא בסדר. קמיסה יש לו בעיית אמינות. קמיסה הוא כבר עד מדינה? מה זה קשור? או שאין לך מושג מה זה עד מדינה אפילו. אבל יש לו טענה? וגם לי יש טענה. ההגדרה, התפקיד זה העניין? את הטענה צריך להוכיח. אין לה סיוע אחד אפילו. זה העניין? סיוע אחד קטן. ינון מגל ובן כספית, הפודקאסט. חמש. טוב, שאלת אותי אם אני מבין מה שאתה אומר, אני מתפלא למה אתה לא מברך אותי על עלייתה של בושת העיתונות החדשה בשבת? אה, מוצאי שבת. יש לך את אייזנקוט. כן. בוא נבית, בטח אייזנקוט, לחוץ מהרעיון איתך. שכחת שזה גם עם עמית סגל. אה, אוקיי. ואני ממש רוצה ש... תמשיכו לנסות לתנף אותו. בסוף, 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 אם אני צריך את כל הנפילה של נתניהו, עד עכשיו לפחות, לסכם במילה אחת, זה תרבות התינוף. זה מה שגרם לאנשים להגיד עד כאן. ואצל אייזנקוט לא תמצאו הרבה, אני בספק אם תמצאו משהו. אבל מה שכן, נמצא עמדות שמאל. לא. מה לא? לא תמצא עמדות שמאל. מה לא? פשוט, אתה יודע מה, בוא נשמע מה הוא אמר בחוג בית הזה. לאנשים שמובילים את הקם, של להתיישב בכל מקום וליצור מצב בלתי הפיך ולבטל את חוק ההתנתקות ולהחזיר את ההתיישבות, זה אנשים שמובילים לאסון. בעיניי מדינה דו-לאומית, או כמו שהפלסטינים קוראים לזה, חזון המדינה אחת, היא סכנה משמעותית למפעל הציוני. וזה שאלה אותה אלה, כי זה לא עניין תיאורטי. ב-2001 העבירו את חוק ביטול ההתנתקות בקריאה טרומית, ובפברואר השנה 45 חברי כנסת חתמו על הצעת חוק, ביניהם יושב ראש הליכוד, והחברים האחרים הם מפלגות הימניות יותר. זה לא שמאל? לא. אני תומך בכל מילה ואני לא חושב שאני שמאל. הוא דיבר אגב, מי שהיה שם הבהיר בפניי, אחד, שהוא דיבר נגד החזרת ההתיישבות לעזה, ואם אתם רוצים להחזיר את ההתיישבות לעזה ולהקים מחדש את גנים קדים, רק תגידו את זה בקמפיין. לא, הגנים קדים זה לא בעזה. לא, לכן הוספתי. כן, הוא דיבר על צפון השומרון. הוא דיבר על החזרה לעזה, הדובר שלו עכשיו מעדכן אותי, וחוץ מזה גם לצפון השומרון. תשמע, מופעי הצביעות שלכם הם מרהיבים. 12 שנה נתניהו פה ראש ממשלה, למה הוא לא חזר לצפון השומרון? למה לא ביטל את חוק ההתנתקות, אגב, שהוא הצביע בעדו? ודבר נוסף שרציתי לתקן אותך, בהצעת החוק מפברואר שמדברת על ביטול החוק, אלקין וסער לא חתומים, ודבר נוסף בקטנה שרציתי להעיר לך אחרי שכרגלך הקטנת וביזית את אמיר פרץ שהיה שר הביטחון בלבנון השנייה, שאמיר פרץ היה שר ביטחון בכלל לא רע,
שההחלטות שלו היו מצוינות, שכיפת ברזל נמצאת כאן גם בגללו, שהוא היה לוחם וקצין חימוש בחטיבת הצנחנים ונפצע במעבר המיתלה, וכל הקטע הזה של להקטין את כל מי שהוא לא ביבי, או סמרטוט של ביבי, לא יעזור, זה לא יתפוס. א', צריך לתת קרדיט לישראל היום שהבאת את ההקלטה הזאת, אבל השורה התחתונה היא שאיזנקוט הוא שמאל. כל האיומים האלה של מדינה אחת, איזה מדינה אחת? מישהו מדבר על לספח אותם? מישהו מדבר על לתת להם זכות בחירה? כי מדינה אחת, פעם היו אומרים, כולם יודעים איך זה ייגמר, פתאום עכשיו לא כולם יודעים איך זה ייגמר, אבל עכשיו מאיימים עלינו במדינה אחת. יאללה יאללה, נו באמת, איזה שטויות, תעשה לי טובה. וזה שמאל. לתת את יהודה ושומרון לערבים שיעשו עוד מאחז של טרור נגדנו כמו ברצועת עזה, זה שמאל, זה דיבורים של שמאל. התוכנית המלאה של ינון מגל ובן כספית. הלו, עכשיו באתר וביישומון של 103 FM אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו.